היה בום גדול, ירדתי בריצה למטה עם הבת שלי, בור מאוד גדול, שאין לו סוף. היום בשעות הבוקר האדמה בהוד השרון פערה את פיה. עד שיצאתי החוצה וראיתי את כל הניידות, וזה כן מאוד מאוד מלחיץ לראות דבר כזה. כל התקשורת קרסה בבתים, אבל גם הבניין זז. אם יש סכנה, מפסיקים, אין פה שאלה. בחניון שצמוד לבניין שעובר שיפוצים במסגרת תמה, הייתה זליגת קרקע, ניתן גם לכנות זאת בולען, בעומק של כ-5 מטרים, מה שמיד גרם לסכנה ברורה ומיידית לפיגומי הבניינים הסמוכים, ואולי אפילו לשקיעתם. לאחר הערכת סיכונים, הנחיתי את הכוחות להתחיל לבצע פינוי של הדיירים, עד אשר יקיעו מהנדסי העירייה. יש פה מבנה אחד שהקרקע שלו יכולה לגרום לשקיעה של המבנה, ועוד שני מבנים שהפיגומים נמצאים בסכנת קריסה. יותר מ-50 משפחות מ-3 בניינים פונו באופן מיידי מבתיהם. אך הדבר הבלתי יאמן הוא שזה המקרה השלישי בתוך חודשיים, והשני בשבוע האחרון של בולענים או זליגות קרקע בהוד השרון לבדה. לא כל בור הוא בולען, לא כל זליגת קרקע נובעת מאותו דבר. כן, אנחנו רואים שני אירועים בבנייני תמה, שלפחות ממבט ראשוני כאן, ובוודאי כשאנחנו יודעים מה היה בבניין הקודם, הגורם האנושי והביצוע כנראה הלא טוב מספיק, שלא לומר כושל, בהחלט אחראים. עדיין לא ידוע מתי עשרות המשפחות שפונו בחטף מבתיהן יוכלו לחזור אליהם, וחשוב מכך, מתי הדירות והבניינים של אותן משפחות יהיו בטוחים לחלוטין למגורים. יהיו תזוזות, כי הדירה שלנו התעקמה, מלא זדקים בקירות, הדלתות שלנו כבר מרוב שהם יצאו מהמקום לא נסגרו. גם היום, אם אני אחזור הביתה, הבית שלי, למקום הפרטי שלי, אני לא יודעת אם אני אהיה שקטה. חרף תחושות הפחד, הזעם והבלבול שמותירים אחריהם הבולענים בהוד השרון, ניתן לברך על כך שלפחות בינתיים נחסכו מתושבי העיר אבדות בנפש. בתקווה שהרשויות יודו למזלן הטוב וימנעו לכל הפחות את האסון או המחדל הבא.